יאללה, יצאנו לדרך. יאללה. אז קודם כל, בוקר טוב ושלום לכולם, ותודה רבה לליאת המקסימה, שעזרה המון בשביל שהדבר הזה יקרה. אז באמת תודה. אני חייבת להגיד שאני סופר מתרגשת, אני אמרתי את זה קודם לליאת, כאילו ניסיתי קצת לחשוב איך הדברים התגלגלו מתשובה, ראיתי שאלה בפורום, בוואטסאפ, וכאילו אמרתי, טוב, רגע, אני אשתף קצת מהידע, והנה אנחנו כאן, אז זה נורא מרגש, ואני באמת חושבת שלקבוצה הזאת יש כוח מדהים, וצריך לנצל אותו וליהנות ממנו. זהו, אז אני ככה רק אציג את עצמי לפני שנצלול לתוך התוכן. אז אני שירה כץ-אלטמן, אני עובדת בחברת אלספורטס. אלספורטס היא חברה שעוסקת בתחום של ספורט דאטה, חברה של 250 עובדים, אנחנו יושבים באשקלון, המשרד הראשי שלנו יושב באשקלון, ויש לנו עוד משרד בתל אביב. זהו, ואני חלק מצוות HR, אני אומרת, זכיתי להיות חלק מצוות HR, כי יש פה תמיכה ויש פה צוות מדהים, ולדעתי הם גם פה חלק מהסשן. זהו, אז בעצם לפני כמה שבועות עלתה שאלה מאחד החברים בקבוצת וואטסאפ, על איך אנחנו משמרים את ה-key employees שלנו, טלנטים שלנו, ואני רוצה לשתף אתכם קצת במשהו שאנחנו עשינו בתוך החברה. תרגישו חופשי לשאול שאלות, פשוט תעצרו, תשאלו, שזה יהיה דיון, כאילו, אני חושבת שזה ככה לומדים הכי טוב. אז זו התוכנית שבעצם אני הצגתי לפני כמה חודשים להנהלת החברה שלנו, שבעצם הרציונל שיושב מאחורי התוכנית הוא ההבנה שאנחנו שונים, שאנשים בארגון הם שונים, ומה שמפעיל אחד לא בהכרח ישפיע על השני. והחוכמה היא בעצם לדעת לזהות מה הם ה-motivation drivers של כל אחד, ולבנות תוכנית שהיא בעצם מותאמת לכל אחד כדי לייצר עבורם את התחושה שירגישו מוערכים, שירגישו שייכים, וזה בעצם הבסיס לתוכנית. ודבר נוסף שככה חשוב לי, ואני מזמינה אתכם לחשוב עליו, לפחות אני מהחוויה שלי נתקלתי גם בעבר, כשדיברנו הרבה פעמים כ-HR עם מנהלים או עם הנהלה, על רגע, צריך, איך משמרים את הטלנטים שלנו, המילה הראשונה שאני שמעתי הייתה תקציב. ותקציב זה משהו שהוא חשוב, חד משמעית, אבל לפעמים אנחנו צריכים להתמודד עם תקופות שהן קצת יותר מאתגרות, ואין תקציבי עתק להדרכות, או אפילו ל-compensation benefit, ואני ממש מזמינה אתכם להיות יצירתיים, ולנסות לחשוב מחוץ לקופסה, ולהסתכל בעצם על סט התהליכים, או על הכלים שיש לכם בתוך הארגון, ובעצם להשתמש בהם כדי לשמר את אותם אנשים. אז זה ככה כקדימון למצגת. אז אני לא נכנסתי למה עכשיו אנחנו מדברים על טלנטים, אני מניחה שכ-HRים אתם מבינים את החשיבות של לזהות אותם ולשמר אותם בארגון, אז ככה דילגתי על השקף הזה, כן קצת לדבר על זה שבעצם ברגע שאנחנו יודעים מי הם הטלנטים שלנו ואנחנו משקיעים בהם, אנחנו באופן משמעותי מחזקים את החיבור שלהם לארגון, משמרים אותם, את הידע שלהם, את הנאמנות שלהם לתוך הארגון, מחזקים את הפרודקטיביות שלהם. אני מניחה שכל הדברים האלה אתם מכירים, ולכן אני ככה עושה את זה מהיר. אנחנו בארגון, כשדיברנו על טלנטים והצגתי את זה להנהלה, הגדרנו לעצמנו כיעד לשמר 90% מהטלנטים שלנו בין משנה לשנה בתוך הארגון. היו כאלה שאמרו, רגע, אם זיהינו והשקענו, אז למה לא 100%? אני חושבת ש100 זה מאוד שאפתני, אנחנו חיים בעידן מאוד משתנה, השוק משתנה, ארגונים נפתחים, יש הרבה הזדמנויות בחוץ, וזה הרגיש לי נורא שאפתני להגדיר 100%, אנחנו הגדרנו 90, עוד פעם כל ארגון והמדיניות שלו ומה שמתאים לו. אז מי הם הטלנטים? איך אנחנו מזהים טלנטים בארגונים? אז מה שאנחנו עשינו, הסתכלנו קצת על אנשים בארגון שהם פה אחד טלנטים, וניסינו להבין מהם הקריטריונים שמהם הם הקריטריונים שהופכים אותם להיות בעצם טלנטים, וזיהינו פה כמה קריטריונים. אני יודעת שיש כל מיני כלים, אנחנו תכף נדבר קצת גם על 9box, אבל זה התהליך שאנחנו עשינו, אנחנו ניסינו רגע לחשוב מהם הקריטריונים, אז חילקתי את זה באמת
לאותם אנשים שיש להם השפעה מאוד משמעותית על הביזנס, על התוצאות העסקיות, על ה-OKRs של הארגון, אותם אנשים שדוחפים ובזכותם אנחנו מגיעים לתוצאות מדהימות. אנשים שיש להם פוטנציאל לעבור לתפקידים ניהוליים, לא בהכרח, גם זה יכול להיות אנשים שהם סוחפים אחריהם, הם יודעים לסחוף אנשים, הם יודעים להוביל, הם לידרים בנשמה, מה שנקרא. אתם ממש תחת כל קטגוריה, יש כזה פירוט של עוד קריטריונים, אבל ככה אני מדברת על זה יותר בגדול. אנשים שמתאימים לתרבות הארגונית, אני חושבת שלפעמים אם מסתכלים על כל מיני כלים שבודדים כמו 9box, שאתה מסתכל, פוטנציאל versus ביצועים, אנחנו מפספסים לפעמים את האספקט של התאמה לתרבות הארגונית, לערכים הארגוניים, אנחנו מחפשים את האנשים שהם מספיק גמישים, שהם דוחפים, שהם מביאים את החדשנות, שהם יוזמים, ובעצם ככה עוזרים לארגון הזה לרוץ קדימה. וכמובן ההיבט האסטרטגי של בעצם המחיר של לגייס את האנשים שהם באמת מאוד מיוחדים ברמת הידע והסקילס שהם מביאים. אנחנו ממש ככה שמתי כשדיברנו על זה בהנהלה את השאלה כדי לנסות לעזור להם ולזקק את איך אנחנו מוצאים את האנשים האלה, וממש אמרתי להם תחשבו על הצוותים שלכם ותנסו לחשוב על אותו אדם בצוות שהייתם רוצים לשכפל אותו. אלה האנשים שאנחנו רוצים להגדיר כטלנטים, ושם אנחנו נשים קצת יותר משאבים בלשמר אותם בתוך הארגון. אז כמו שאמרתי, כלי נוסף שאני יודעת שארגונים משתמשים בו, משתמשים בכלי הזה, זה ה-9box, שבעצם מדבר על שני צירים, performance versus פוטנציאל. לרוב מי שנופל בקובייה הימנית העליונה, הם אותם אנשים שארגונים מגדירים כטלנטים, ושם באמת ישימו קצת יותר משאבים ו-attention ברצון ובלשמר בעצם את אותם אנשים. שמה את זה כאן כנקודה למחשבה, ובאמת כל ארגון יבחר את מה שמתאים וטוב ונכון לו. זה יכול להיות גם מיקס של הדברים. ונדבר קצת על motivation drivers, כי בעצם מה שאמרתי בתחילת הסשן, שכל הטלנט פלן שלנו בנוי על זה שאנחנו צריכים לזהות מה מניע את האנשים לפעולה. אז דיברנו רגע רק ככה, דיברנו בעצם על מי הוא טלנט ומה הם הקריטריונים, ועכשיו אני רוצה רגע לדבר על איך אנחנו מזהים את ה-motivation drivers של אותם טלנטים. אז אני יודעת שגם פה יש כל מיני כלים, לאחרונה גם שמעתי על איזה כלי AI נורא מגניב שעוזר לזהות אצל אנשים מה מניע אותם, מה הכפתור הנכון ללחוץ עליו כדי לגרום להם להרגיש מוערכים ושייכים. אני חושבת שבסוף הבסיס זה תקשורת אל מול מנהלים. אני חושבת שברגע מנהל בצורה טובה, אותנטית, אפקטיבית, פתוחה את העובדים שלו, די בקלות הוא ידע להגיד מה מדליק כל אחד ואחד מהם. אז באמת אם ניסיתי לחשוב על במה אנחנו יכולים להשתמש כדי לזהות את אותה motivation drivers, אז זה באמת השיחה הפתוחה והכנה אל מול העובדים, גם ברמה הפרסונלית וגם ברמה המקצועית, לשאול את השאלות, מה מעניין אותך לעשות, איפה אתה רואה את עצמך, פשוט תקשורת פתוחה וכנה, אני חושבת שזה באמת הבסיס להכל. לצפות קצת בצוותים, באנשים שלנו, לנסות להסתכל על הצוות ולחשוב מי מהחבר'ה נורא חשוב לו לחקור טכנולוגיות חדשות. מי כשהמנהל לא נמצא, מהר נכנס ככה לנעליים שלו ומוביל את הדיון כשאין מנהל. בעצם ממש דרך צפייה באנשים אצלנו בצוות אפשר די בקלות לזהות מה מפעיל כל אחד, מה מעניין אותו, מה מרתק אותו, וכמובן השיח על הקרייר פט, לאן אנשים רוצים להתקדם, להתפתח, מה ככה הצעד הבא שלהם. אני יכולה להגיד שגם אני כ-HRBP שבעצם מאוד מעורבת ונמצאת בקשר גם עם המנהלים וגם עם העובדים, גם אני מההיכרות שלי יודעת כבר לזהות אצל חלק מהאנשים מה באמת מעניין אותם, מה הם המוטיביישן דרייברס שלהם בגדול. אז בעיניי זה הדרך הטובה ביותר לזהות את המוטיביישן דרייברס, ונדבר קצת על כמה motivation drivers שאנחנו זיהינו, וקצת יש פה כזאת טבלה שמדברת על מהו סוג ה-motivation drivers, מה ה-best practice בתעשייה, ומה אנחנו בחרנו לאמץ לתוך הארגון. אז ככה בעצם יש את ה-management attention, יש את ה-development opportunities, יש career opportunities,
יש את היכולת להשפיע, אנשים שנורא חשוב להם להיות משמעותיים ולהשפיע, וכמובן בסוף compensation, תכף אני גם אגע בזה. אז שמתי פה כמה דוגמאות לדברים שאנחנו אימצנו פנימה, ואני מחזירה אתכם עוד פעם לאמירה של לנסות לחשוב מחוץ לקופסה, להיות יצירתיים, להשתמש בדברים שהם גם בתקציבים שהם יחסית לא מאוד גבוהים. אז אם זה management attention, לנסות לחשוב איך אנחנו מייצרים סוג של round tables כזה עם חבר הנהלה או עם המנכ"ל, ואת אותם טלנטים שאנחנו יודעים שנורא חשוב להם להיות ב-attention הזה, כן להזמין אותם לשיחות האלה, לתת להם את המקום לבוא לידי ביטוי גם בשיחות שההנהלה מעורבת בהם. כמובן, ongoing follow-up talks עם מנהל ישיר, זה יכול להיות עם גרופ מנג'ר או אפילו עם C-level. אם אנחנו מרגישים ששיחה כזאת עם C-level או עם מנהל בכיר בארגון תגרום לעובד להרגיש מאוד מוערך ומאוד שייך, אז זה משהו שאפשר לעשות. ו-HR, אני בתפיסה שלי, HR נמצא בתפקיד מאוד משמעותי בשיח פתוח עם העובדים, גם בשיחות איתי, אני מרגישה שהרבה פעמים אני מזהה את הדברים החשובים ויודעת לעבוד ביחד עם העובד ולעזור לו לפתור אותם. אז אלה דברים שהם באמת בלי תקציב. אם אנחנו מדברים על התפתחות, על development, אז כמובן יש את כל מה שקשור להדרכות ולפיתוח האישי. זה יכול להיות כנסים בארץ, כנסים בחו"ל. אנחנו, נגיד, הרבה פעמים יש אצלנו אנשים שמשתתפים בכנסים, פשוט הולכים ומדברים בכל מיני כנסים, ואז אנחנו מקבלים כרטיסים לאותו כנס. אז גם פה בתקציב יחסית נמוך אפשר לדעת, לשלוח אנשים לכנסים, או לעודד אותם ללכת לדבר בכנסים, עוד פעם, תלוי מה מדליק אותם, אבל גם לשלוח אותם לכנסים בתקציבים יחסית נמוכים, כל מיני שיתופי פעולה עם חברות אחרות, שגם דרך זה אנחנו מקבלים כרטיסים והזדמנויות לחשוף את האנשים שלנו להדרכות. לנו יש engineering blog שאנחנו מתחזקים, ואנחנו מזהים מי האנשים שנורא מעניין אותם לחקור ולכתוב, ושמים אותם ממש בקדמה ונותנים להם את ההזדמנות. כנ"ל Tech Talks שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מאפשרים לעובדים לדבר, לדבר ולשתף אנשים בתוך הארגון על כל מיני נושאים טכנולוגיים, ועוד פעם, זה באמת הזדמנות לשים אותם בבמה, לתת להם את ההזדמנות לחקור ולדבר, וכמובן, תקציבים, כן? בסוף אי אפשר להתעלם מזה, גם תקציב זה חשוב, ולנהל את התקציב בצורה שהיא חכמה גם סביב זה. כן, אנחנו מייצרים לבלינג אצלנו בארגון, ממש בימים אלה אנחנו עוסקים בנושא של הלבלינג, כדי באמת לבנות career growth ולאפשר לעובדים להבין איפה הם נמצאים היום, מה הם צריכים לעשות כדי בעצם לקפוץ ל-next level, אז זה גם תהליך שהוא חשוב. היכולת להשפיע, אז באמת אם יש מישהו שנורא חשוב לו להיות מעורב, אז לתת לו להתעסק בפרויקטים אסטרטגיים, לצרף אותו לפגישת הנהלה כדי להציג פרויקט מאוד גדול שהוא עשה, שזה גם נוגע ב-attention של ההנהלה, אם זה מישהו שזה נורא חשוב לו. גם פה שמנו את ה-Tech Talks, את הבלוג, כי בסוף זה יכולת להשפיע ולהשמיע. ושכר, זה לא רק שכר, זה benefit package, בסוף זה חשוב, כולנו נמצאים פה בשביל האתגר והעניין וההתפתחות האישית, וזה חשוב מאוד, אבל בסוף גם אנחנו רוצים להיות מתוגמלים בצורה ראויה. אני יודעת, אני מניחה שאתם מכירים את זה ושמעתם שמחקרים מראים שבסוף שכר, אם העובד יושב פחות או יותר במקום טוב מבחינת הטבלאות, ואנחנו כן נקדם אותו מאוד משמעותית בשכר, אז זה ייתן לו בוסט של מוטיבציה וירגיש נורא מוערך, זה יכול להחזיק חודשיים, שלושה, כנראה לא הרבה יותר. אני לא מדברת על פערים מאוד גדולים, אם עובד ממש underpaid, אז underpaid, אז זה באמת יהיה משמעותי. אז עוד פעם, לבחון בצורה פרואקטיבית את הטייטל שלו, את ה-level, את השכר, לנסות לראות איפה הוא נמצא מול הבנצ'מרק. כל ארגון וסל ההטבות שלו, אם זה בונוס פלן, RSU, זה לנסות באמת לבנות ממש חבילה לאנשים ספציפיים, ל-level מסוים בתוך הארגון, ולוודא שהם מתוגמלים כראוי. זה בסוף חשוב. שאלות עד כאן? כן, לי יש שאלה קטנה. קודם כל, אני מאוד מתחברת לעניין הזה של אל תבנו בהכרח על זה שיש לכם תקציבים אינסופיים, פשוט מהמקום שיש כאן בוודאי שכמותי, שבאות מחברות שהן דלות בתקציבים מטעמים כאלה ואחרים, וזה ממש בסדר. אגב, גם כשהייתי בחברה שכן היא רבת תקציבים ומשאבים, גם שם זה לא תמיד given ו-obvious מה אני יודעת להציע לעובדים שלי, ואיך אני עושה תהליך
שהוא structured ומובנה ונוח לכולם כדי באמת להוציא את התוצרים הכי טובים, אז מאוד מתחברת לנקודה הזאת, ויש בזה משהו נורא מעודד בעיניי. זה עדיין משאיר הרבה מאוד אתגר, כי כשאין לי את הכסף להגיד, טוב, אז הנה הקורסים והנה הליווי האישי המקצועי על ידי יועץ מקצועי וכו' וכו', זה עדיין קשה. השאלה שלי היא כזאת, נתקלתי גם בקרב מנהלים מנוסים, בחברות יותר מבוססות מסודרות וגם ההפך, בסיטואציה שבה המנהל מפחד לפתוח את השיח הזה. גם כשנתתי את כל הכלים, גם כשהבטחתי שזה בסדר להגיד, אני לא יודע כרגע לתת לך את התשובה, אבל בוא נדבר עם החבר צוות, בוא נבין מה אתה צריך, מה אתה אוהב. זרוק עליי את כל הפנטזיות שלך, אתה רוצה להיות אקספרט באוריגמי, בסדר, נבדוק אם אפשר לעשות את זה ומשרת אותנו. האם נתקלתם בסיטואציה כזאת שהמנהלים אמרו, תשמעו, אנחנו לא רוצים ליפול פה, כי אנחנו נציע איזשהו promise ש-we can't keep, וזה משבר אמון, וזה פוגע במוטיבציה, וכו' וכו' וכו'. אז אולי דווקא, לא נקרא לזה סיפור כישלון חס וחלילה, אבל סיפור של קושי או איזשהו אתגר לאורך התוכנית המאוד יפה הזאת. אז אני חייבת להגיד, קודם כל אני מכירה, קודם כל תודה על ההערה הזאת, כי היא באמת חשובה. אני מכירה את החשש מצד מנהלים, ונתקלתי במנהלים שאמרו לי, לא רוצה לפתוח ציפיות, כי אחר כך אין לי מה לעשות עם זה, וכמו שאת אומרת, כגודל הציפייה, אז גודל האכזבה. וזו סוגיה. יש לי שקף שמדבר, הנה, ממש עכשיו, על הנושא של מה, כאילו, תקשור. אנחנו מתקשרים לעובד שהוא מוגדר כטלנט, אנחנו לא מתקשרים לו, כי כמו שאת אומרת, יש יתרונות ויש חסרונות. ותכף אני אגע בזה, אבל אני חושבת שבסוף, ברגע שאנחנו, זה לא עכשיו שיחה של הנה אתה טלנט, בוא נדבר על מה בא לך, מה מעניין אותך ומה אני יכול לעשות בשבילך. זה גם נורא חשוב איך אנחנו ממסגרים את השיחה הזאת, ואני חושבת שזה משהו שצריך לקרות כל הזמן. זאת אומרת, התקשורת הפתוחה של מנהל עם עובד, ושמנהל ידע לזהות ויגיד מה מעניין את העובדים שלו, בסדר? זה עובד שעכשיו אני יודעת שכל פרויקט אסטרטגי שהחברה הולכת לקחת, אני כנראה אדאג שהוא יהיה שם, כי זה מה שיגרום לו להרגיש מוערך ושייך. אז כאילו הייתי באמת נזהרת באיך אני עוטפת את זה, והופכת את זה, מנרמלת את זה כחלק משיחות שוטפות עם העובד, כדי לדעת כל הזמן מה העובד שלי מרגיש, מה עובד לו טוב, ואני חושבת שזה גם מאוד בסדר, זה ממש בסדר להגיד, אני לא יכול להתחייב לכלום. אני דווקא יותר מעריכה את המנהלים שאומרים, ולא בהקשר הזה הייתה לי סיטואציה של עובד שדיבר נורא על קידום ועל התפתחות שלו ב-level הניהולי, ואמר, אני רוצה לדעת ממש שתגידו לי לוחות זמנים, מתי זה קורה ולאן אני הולך ולאיזה תפקיד, ובסוף יש מה שבשליטתנו ומה שלא בשליטתנו. ולא תמיד הדברים בשליטתנו, בטח בעולם כל כך דינמי, שאני אולי יודעת שאני רוצה מאוד לקדם אותו, אבל אני לא בטוחה שבעוד חצי שנה הסיטואציה תאפשר לי. ואני אמרתי לו, ואני גם אמרתי לאותו מנהל, אל תתחייבו. אם זה לא דברים שהם ב100% בשליטה שלכם, אל תתחייבו. זה בסדר להגיד, אנחנו מאוד רוצים, ואנחנו רוצים לעזור לך להגיע למקום הזה, ואנחנו נעשה הכל כדי לעזור לך, אם זה להכווין אותך ולבנות לך את המסלול לשם, ולהתחיל לחשוף אותך ולהתנסות, אבל אנחנו לא יכולים להתחייב שזה בהכרח יקרה. אני חושבת שעובדים הרבה יותר מעריכים את זה. גם אם בסוף זה לא יקרה, אני חושבת שיש פה דרך. וגם על זה צריך לשים את הפוקוס. אז אני מקווה שעניתי לשאלה שלך, ליאת. לא טובה, בטח. תשובה מצוינת. מעולה. ותודה על השאלה, ותרגישו בנוח לשאול עוד שאלות. אז ממש הובלת אותי לשקף הבא, שמדבר על... כי זה גם סוגיה שעלתה, כשהצגתי את זה להנהלה, אז דיברנו, אוקיי, אז רגע, תכף נדבר על התהליך שעשינו, אבל... עשינו מיפוי, אנחנו יודעים מי הם הטלנטים, מה עושים, מתקשרים להם, לא מתקשרים להם, אז כמו לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. אז מן הסתם היתרונות זה שעובד שיודע שהוא סומן כטלנט, אז זה נורא מחזק אותו ומעלה את הפרודקטיביות שלו, כאילו, אין ספק שיש לזה יתרונות מאוד חזקים, אבל יש לזה גם חסרונות, כי מה זה אומר על אלה שלא? כי בסוף כמה שנבקש לשמור על דיסקרטיות וחוזה הוא חוזה אישי, ואתם מכירים את הסיפור הזה, אנשים מדברים, ואין לנו שליטה על זה, וצריך פשוט להבין שזה העולם שאנחנו חיים בו. אז מה זה אומר על מי שלא? אנחנו יכולים לגרום לדיסמוטיבציה מאוד גדולה באזורים מסוימים, וגם הרעיון הוא בסוף לבנות פה תוכנית, כאילו, לא כטלנטים, אבל לעזור לאנשים להתפתח בארגון באופן כללי. אנחנו נשים יותר attention על הטלנטים. אז מה שאנחנו החלטנו לעשות, זה כן לעשות את המיפוי, ותכף נדבר על השלבים שעשינו בתהליך,
כן לדבר עם האנשים האלה, אבל לא לתייג אותם, בלי הלייבל של טאלנט. זאת אומרת, זה בסדר להגיד לעובד, אתה סופר מוערך ואתה חשוב לי, ואני רוצה לראות אותך צומח ומתפתח בתוך הארגון הזה, ואני רוצה לעזור לך, וסביב זה קצת להבין מה מעניין אותו ואיך אני יכול לעזור לו, אבל לא צריך לשים את התגית של טאלנט. אז זה הדרך שאנחנו מנסים. אני עוד לא יודעת להגיד לכם אם זו הדרך הנכונה. זו סוגיה, ויכול להיות שיהיו ארגונים שיחליטו כן לפתוח את זה, ויהיו ארגונים שיחליטו שלא, אבל זו הדרך שלנו, ואני אשמח בהמשך לשתף אם זה עובד או לא. קצת על התהליך, אז מה שאנחנו עשינו, בעצם הצגתי מצגת להנהלה, קיבלנו את הביי-אין שלהם לתהליך הזה. אנחנו החלטנו בארגון בשלב הזה להתחיל את זה כפיילוט במחלקה אחת, ולא לעשות את זה כקרוס. ועוד פעם, אני חושבת שבאמת הסיפור הזה של פיילוט במחלקות ספציפיות, להתחיל משהו כפיילוט, זה הרבה פעמים דווקא עוזר לנו רגע להבין אם יש התכנות, אם זה עובד או לא, לפני שאנחנו עושים איזה רעש וצלצולים בכל הארגון, ואז מבינים שאנחנו צריכים לדייק את התהליכים. אז אחרי שהצגתי את זה להנהלה וקיבלנו את הביי-אין שלהם, השלב הראשון זה באמת המיפוי של מי עם הטלנטים האלה, שבמיפוי אנחנו נעזרנו גם בתהליכי משוב שאנחנו עושים, גם בקריטריונים שהצגתי לכם קודם, גם בסוף בשיח עם המנהל שמכיר את העובדים שלו. אני ריכזתי את הרשימה, אנחנו ממש נמצאים בשיא התהליך, אני עוברת על זה עם ה-C-Level הרלוונטי, כדי לקבל גם את האישור שלו. יש סוגיות שאנחנו רוצים רגע לשבת עם אותו מנהל ורגע להבין, כי לא ביקשתי רק שמות, ביקשתי גם הסבר למה, כי זה נורא חשוב. זה לא מספיק שאני אקבל שם, אנחנו רוצים להבין למה אותו עובד נחשב כטלנט בארגון, ואנחנו באמת מנהלים שיח על השמות, על האנשים, וביחד עם ה-C-Level מגבשים את הרשימה. כן הגדרנו איזה כלל, שזה צריך להיות 5% מאותה מחלקה, כדי באמת לתחום את זה, ולא עכשיו לקבל רשימות של, לא יודעת, אינסופיות. השלב הבא זה בעצם לבנות להם תוכנית אינדיבידואלית שמבוססת על ה-Motivation Drivers של אותו עובד. קצת בדומה למה שהצגתי לכם, לזהות את ה-Motivation Drivers ולהתאים את התוכנית. כן לעשות פולו-אפ פעם ברבעון ולראות איפה אנחנו, מה עשינו, מה השגנו. אולי אותו עובד הוא כבר לא טלנט. גם זה משהו שאני חושבת שהדבר הזה הוא דינמי. יכול להיות שיש מישהו שהגדרנו אותו כטלנט, ועם הזמן משהו שם השתנה, אז א' צריך לבדוק ולהבין למה, אבל הרשימה היא דינמית, זה לא לוחות הברית. ביקשתי מהם, הגדרנו טיימליין, יש לנו כלי שהשתמשנו בו, שזה אקסל, אני אראה לכם אותו, שהוא פתוח לי כאן, מי העובד, לאיזה קבוצה הוא שייך, כן שמנו פה את הציונים של המשוב האחרון שנעשה, גם קצת לראות שיש קורולציה, בסדר? שאני לא מקבלת שם של עובד, ואז אני רואה שהוא בשנה האחרונה הביצועים שלו הם מאוד נמוכים, אז כן כדי לראות שיש קורולציה. אנחנו לא רואות את האקסלים. אתם לא רואות? וואי, טוב שאמרתם לי, רגע, אז מה אני עושה? וואי, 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 אני לא כל כך, רגע, אני אעשה share שוב. יותר במסך. ככה, בוא נראה אם זה עובד. אתם רואות? נועי את. עכשיו, כן. נטפליקס? או, לא, כן? עכשיו, כן, כן. מעולה. אז קצת background ולמה אנחנו מגדירים אותו, ופה יש לנו בעצם, שמתי פה 3 motivation drivers, אז בעצם להגדיר איזה סוג של, יש פה ממש רשימה שאפשר לערוך אותה, אני אשמח לשתף אתכם בזה, כן? שאפשר לשחק עם זה, איזה motivation drivers ומה הפעולה שאנחנו ממליצים לעשות עם אותו עובד, אם זה רגע לחשוב על ה-benefit שלו ולנסות להבין אם אנחנו צריכים לשפר שם משהו, אם זה development, ממש זה, וגם להגדיר לוחות זמנים כדי שבסוף הדבר הזה יהיה תחום בזמן ונוכל לבדוק את עצמנו, אם פעלנו ואיפה אנחנו עומדים. אז זה האקסל. רגע, אני אחזור אל המצגת. אז מי ממלא אותו בעצם? אני ביחד עם המנהל, אחרי שגיבשנו את הרשימה באישור של ה-C-Level. מתוך הבנה שאתם רואות את המצגת שלי, רגע? כן, כן. כן, כי אני לא רואה. אוקיי, זה. עכשיו בסדר? כן. אז כן, כי בסוף עוד פעם, ההנחה היא שהמנהל מכיר הכי טוב את העובד שלו, ובעצם אנחנו ממלאים את זה ביחד, ובודקים את זה אחת לרבעון, לראות איפה אנחנו נמצאים ואיך אנחנו מתקדמים. שירה, שאלה קטנה רגע. כן, בשמחה.
איך את אוספת את המידע אל מול המנהלים? את אז מה עושה את זה בצורה של שיחות או בצורה אחרת? אז מה שאני עשיתי, אני מצטרפת, זה קבוצה זה נקרא אצלנו פליימקר, זה הטכנולוגי והפרודקט. אני בעצם משתתפת בפגישות הנהלה שלהם, אז באחת מהפגישות הצגתי להם את המצגת שהצגתי להנהלת החברה, הסברתי קצת את התהליך ואת הרציונל. ביקשתי מהם עד תאריך מסוים לשלוח לי את השמות עם הסבר, ובוואן און וואן שלי אני יושבת איתם על הרשימות שהם שלחו, וקצת מדסקסים את זה, כדי באמת לדייק את הדברים. ואז בעצם הכנסתי את זה לתוך רשימה אחת, ואני ממש בימים האלה יושבת על זה עם ה-C-Level שלנו, שאני מניחה שיהיו עוד שיחות המשך יחד עם המנהלים הרלוונטיים, רגע, מה שנקרא, משא ומתן, רגע להבין מי נכנס לתוך הרשימה ומי לא. אז בעיקרון מי שנכנס לרשימה זה מי שהמנהל הגדיר, ולפי קו מנחה של עד 5% מעובדי המחלקה? כן, עוד פעם, על בסיס הקריטריונים, אוי, משהו הסתבך לי פה, אני לא רואה אתכן ולא את לאט לאט. המסך. אנחנו רואים את הדסקטופ שלך כרגע, את הדסקטופ ולא את שלי, המצגת, כן. ועכשיו את המצגת? לא. Not yet. רגע. לא, אני אסתדר, רגע, עוד שנייה, קצת... לא, ברור, בסדר. זהו, עכשיו בסדר? בלתי פורמלי, לאט לאט. לא. גם לא? וואי, אני לא רגילה לטימס. איך אני רוצה לעשות סטופ שיירינג ופשוט... תסתכלי עכשיו למעלה. את המצגת? זהו, עכשיו אנחנו רואים את המצגת, רק לא בפרזנט מוד. כן, אני אשים. אוקיי, אז זה לא, הכלל אצבע הוא לא 5% מהעובדים, אלא הוא באמת הקריטריונים למי הוא טאלנט, כמובן בקורולציה לביצועים, לפוטנציאל, להתאמה שלו וההשפעה שלו, לערכים הארגוניים, לתרבות הארגונית, להשפעה על הביזנס, על ה-OKRs שלנו, זה אותם קריטריונים שדיברתי עליהם קודם. זה בעצם הקו המנחה. זה צריך להיות עד 5% מכל המחלקה. לא מכל ממש מכל המחלקה, אבל עוד פעם, הם צריכים להסביר למה. זאת אומרת, למה באמת אותו בן אדם מוגדר כטלנט. אז זה לא כחלק מה-9 גריד? אז אנחנו עשינו 9 בוקס שנה שעברה, אנחנו לא חיברנו את זה. עשינו את זה שנה שעברה, והשנה בחרנו, אנחנו ממש סיימנו תהליך משוב, אנחנו עושים תהליכים אחת לרבעון, לא שיחות רשמיות של אחת לרבעון, אלא תהליך שהוא יותר פנימי אחת לרבעון, שעובד בעצם ממלא טופס על העובדים שלו, ואחרי שהם סיימו את התהליך הזה, ויש להם רגע תמונה קצת יותר רחבה של התפלגות המחלקה וביצועים של העובדים בתוך המחלקה, ביקשנו מהם להתייחס לקריטריונים של מהו טלנט, ועל בסיס הביצועים יחד עם הקריטריונים, באמת להגדיר מהם הטלנטים שלהם. וזה בקורולציה עם מה שיצא לכם שנה שעברה עם ה-9 בוקס? אנחנו עוד לא סיימנו לדייק, אז אני לא רוצה להגיד סתם. אבל עוד פעם, 9 בוקס, אני חושבת שיש בו, הוא כלי נהדר, אבל אני חושבת שעוד פעם, הוא מסתכל על זה בצורה של performance versus potential. ובעיניי הוא מפספס פה את כל מה שקשור גם קצת לקלצ'ר של הארגון. אני חושבת שהוא קצת מפספס, ולכן כשדיברנו על הטלנט, ניסינו לשלב. זאת אומרת, כן אמרתי להם, תריצו בראש שלכם רגע, בלי עכשיו לשבת ולפרמל את הכלי של 9 בוקס, אבל תחשבו רגע על ביצועים ועל פוטנציאל, אבל גם תסתכלו על הקריטריונים האלה. כאילו, כי לא רציתי שבעצם שזה יישאר רק ברובד מסוים. רציתי שיחשבו על זה קצת יותר, בצורה יותר עמוקה. ושאלה אחת, כשהם עשו את ה-9 בוקס, הם עשו את זה לבד? או שכל מנהל, איך זה? אז כשעשינו בזמנו את ה-9 בוקס, כל מנהל נדרש לשבת על ה-9 בוקס, וממש זה כלי אקסל כזה, וכל מנהל נדרש לשבת ולמפות את העובדים שלו, ואני בפגישות הקבועות שלי איתם, עברתי איתם על זה, כי בסוף אני נחשפת המון לעובדים ולמנהלים, יש לי היכרות גם מאוד מעמיקה איתם, אז אני חושבת שגם ההיבט שלנו כ-HR בתוך התהליך הזה הוא מאוד חשוב, ואחר כך עם המנהל של הקבוצה, עם המנהל המחלקה, סליחה, גם ישבנו ודנו בזה. ביקשנו להבין למה, וממש זה היה תהליך משותף של שיח משותף. אני יכולה לשתף שאני עבדתי עד לא לפני 1.5 שנה בארגון אחר, אמריקאי, שה-9 בוקס היה מאוד מובנה וקרה כל שנה, ושם עשו תהליך אחר, וזה עוד פעם נתון לכל אחד, לכל חברה, מה שמתאים לה. הם בעצם לקחו פירים,
לצורך העניין, אם עכשיו אני מסתכלת על מחלקה מסוימת, אז מנהלי קבוצה שהם עובדים ומכירים את האנשים בתוך הקבוצה, הם בעצם ניהלו שיח משותף על כל עובד ועובד, ובעצם זה נתן, ואני כ-HR הייתי חלק מהשיח הזה, וזה נתן כאילו זוויות ראייה אחרות על אותו עובד. כי לפעמים המנהל רואה בצורה מסוימת, ואז בא מישהו שעובד איתו על איזה פרויקט אחר, או בצורה מטריציונית, ואומר, אני רוצה להאיר את עיניך ולשתף איך אני חוויתי אותו. זה קצת בעבודה שלנו על 360 הפרויקט כזה. הזה. כן, כן. תודה. זהו, אז זה התהליך שאנחנו עשינו מבחינת השלבים, וניסיתי ככה להכין איזה שקף קטן של סאמרי ואיזה key takeaways כזה, שאני חושבת שהייתי רוצה עוד פעם שתיקחו, ובאמת כל אחד למה שהוא מתחבר יותר. אבל בסוף הנושא של להפוך את זה לאישי, אני חושבת שאחת הטעויות הנפוצות שיש זה לחשוב שכולנו חושבים ופועלים אותו דבר, והבנה שהדברים הם סובייקטיביים ואנשים מושפעים מדברים אחרים, וצריך לדעת לזהות על איזה כפתור ללחוץ כדי לגרום להם להרגיש שייכים ומוערכים. אז זה באמת הרעיון של להפוך את זה ליותר מותאם אישית ולהסתכל על ה-motivation drivers. אני חושבת שזה משהו ואגב, זה נכון להרבה דברים, זאת אומרת, זה יכול להיות גם בהוקרות כשאנחנו עושים בארגונים, וכאילו באמת זה עולם שלם. הפוקוס on development, אז גם אני חושבת שאנחנו צריכים לזכור שאנשים לא מחפשים רק תפקיד, הם מחפשים ממש מסלול קריירה, הם רוצים להתפתח, הם רוצים שתהיה להם הזדמנות מתמשכת ללמידה, לצמיחה, וזה מה שמייצר עבורם תחושת משמעות, ואנחנו ככה מונים שחיקה. אז עוד פעם, ההיכרות שלנו עם העובדים ומה מעניין אותם ולאן הם היו רוצים להתפתח ולהתקדם, בעיניי זה סופר סופר קריטי. ואחרון, שזה הנושא של המנהלים, המעורבות שלהם בתוך התהליך הזה, גם באיך הם מעבירים את המשוב ואיך הם נותנים פידבקים, וכמה הם מנהלים שיח אותנטי וכנה עם העובדים שלהם, אפרופו כמה אנחנו מפתחים ציפייה ואחר כך יכולים לאכזב, אבל אם אנחנו שמים את זה רגע על השולחן ומדברים בצורה מאוד פתוחה, אז זה גם עוזר להם להכיר טוב יותר את העובדים שלהם ולדעת איך לשמר אותם בתוך הארגון, וגם בכלל לבנות מערכת יחסים, שבסוף מערכות יחסים זה הבסיס להכל. לבנות מערכת יחסים טובה ולבנות צוותים טובים. אז זה ככה כמה נקודות פרפקט. שחשוב לי. זהו, עוד שאלות, תובנות, אני אשמח לשמוע. אני אשמח לשאול עוד משהו. קודם כל, תודה רבה על המצגת ועל השיתוף, זה נראה תהליך מאוד מעמיק ומאוד מאוד חשוב. מה שרציתי לשאול, בעצם קצת דיברת על האם אנחנו מתקשרים לטלנט שהוא טלנט. אוקיי. ובעצם הוחלט שלא לתקשר את זה בצורה גלויה, אבל השאלה היא, איך זה ששמים פוקוס על אנשים מסוימים, האם חשבתם איך זה ישפיע על שאר העובדים? זאת אומרת, אנחנו לא אומרים שהוא טלנט, אבל אנחנו שמים איזשהו פוקוס שיכול להיות שבמרכאות יסגיר את זה, או את יודעת, זה כן. יורגש. אני שנייה לפני שאני עונה, אתם רואים עכשיו, אני לא יודעת מה אתם רואים, אני לא מצליחה לעשות סטופ שיירינג, סליחה, ואני פשוט לא ראיתי את אתכם. המצגת. את המצגת? סבבה. כן. אז אני חושבת עוד פעם, אם המנהל מקפיד על לייצר שיחות שוטפות עם העובדים שלו, ובאזורים מסוימים יש עובדים הוא סימן אותם כטלנט והוא לא באמת משתף, אבל כחלק מהשיחות שם הוא מעמיק קצת יותר במה מעניין אותם ומה הפשן שלהם, אז אני לא חושבת שזה צריך לגרום למישהו להרגיש חריג, או למישהו אחר להרגיש שלא מתייחסים אליו. גם אני כ-HRBP, אני מלווה בערך 150 עובדים, אני לא באמת מגיעה לכולם, וכן חשוב לי להיות בקשר עם אותם אנשים שאני יודעת שהוגדרו כטלנטים, אז אני מחליטה שאני כל פעם דוגמת קבוצה אחרת, וביניהם מן הסתם אני אדאג תמיד לפגוש את אותם טלנטים, אבל לא רק. כדי לא לייצר תחושה של, הנה, לא אמרנו שהם טלנטים, אבל הם מקבלים יחס אחר. אוקיי, שירה, יש לי מעניין. שאלה מתוך סקרנות. האם האנשים שאת כ-HR ראית כטלנטים, והאנשים שהמנהלים ראו כטלנטים הם אותם אנשים? לרוב כן, לרוב כן. אני חושבת שזה די מובהק. בסוף האנשים האלה עם האימפקט הנורא גדול על הארגון, עם החיבור לערכים ועם
אלה שאת יודעת, בטח בעולמות האלה של AI, זה כבר מילה חושבת שכולכם שומעות ושומעים כל היום. אנשים שהם גמישים והם לא מפחדים ומתנסים ודוחפים נורא, הם בולטים, רואים אותם. אז אני חושבת, אז בדרך כלל יש הלימה, כן. אני אשאל אותך שאלה. אני מניחה ודי בטוחה שיש מחקרים שמדברים דווקא על ה-silent employees, על אלה שלא בהכרח שומעים אותם out loud, ולא בהכרח יודעים לשווק את ה-personal brand שלהם בארגון. נכון. אבל עדיין יש להם תרומה. זה למשל אנשים שאולי ה-9box לחלוטין יפספס אותם. נכון. אז א', האם יש לכם אנשים כאלה? שאלה שנייה, דיברת קודם על אנשים, על עובדים שאנחנו רוצים לקחת אותם בחשבון מטעמי העלות הארגונית של לאבד אותם, כי הם individual contributors, או כי יש להם איזשהו knowledge שהוא מאוד מאוד יוניקי וחשוב. אז אם את יכולה גם טיפה להרחיב בדבר הזה. כן, אז קודם כל, יש עובדים שהם שקטים, גם לנו יש, ואני מניחה שיש את זה בהרבה ארגונים, וזה מאוד פרסונלי, וזה בסדר. אם נהיה כולנו אותו דבר, אז משהו לא יעבוד, אנחנו צריכים את המגוון הזה, ולכן באמת, כמו שאת אומרת, ה-9box יכול לפספס אותם, ולכן כן הגדרנו קריטריונים, וגם אם הם לא צועקים חזק בכל ישיבת צוות, או בולטים נורא, בסוף המנהל ב-one on one, רואה את ההתנהלות שלהם, רואה מה מעניין אותם, הוא רואה אותם, ולכן זה שיח, זה לא, עכשיו גם צריך לזכור, אין פה, זה לא מדע מדויק, זה הרבה הסתכלות והתבוננות ולזהות את האנשים האלה, ואני לא יודעת להגיד לך כרגע, אני לא זוכרת מישהו שהוא נורא שקט והוא כן הופיע בתוך הרשימה, אבל אני חושבת שבגלל זה נורא חשוב לדבר את זה, ולנהל שיח, ולמה בחרנו, וכן לדבר על קריטריונים, וכאילו לא לצמצם את זה לכדי כלי אחד שאומר, נפלתם במשבצת של טלנט או לא. אז זה לגבי זה. לגבי השאלה השנייה, רגע, אני צריכה להיזכר, את שאלת בעצם על כאלה שאולי הסיכון בלאבד אותם יעלה לארגון הרבה מאוד, ולכן הם נכנסים לתוכה. אז אני חייבת להגיד שיש את המונח של Key Employees, שמחזיקים ידע מאוד גדול, אז קודם כל המצב הזה הוא מצב לא בריא. אני חושבת שברגע שיש לנו עובד, שמחזיק ידע מאוד קריטי, רק אצלו, כבר עכשיו צריך להתחיל לפעול ולבנות תוכנית של sharing knowledge. זה מצב שהוא לא בריא לשום ארגון, ואנחנו תמיד צריכים שיהיה גיבוי ושהמידע יהיה, לא אגיד נחלת הכלל, אבל לא יישאר אצל עובד אחד, כי אם הוא זה, אז אכלנו אותה. אז הייתי מתחילה עם זה. יכול להיות שלתקופה הקרובה אני כן אצטרך לעשות מאמצים יותר גדולים כדי לשמר אותו, כי הריסק בלאבד אותו בשלב הזה הוא נורא קריטי, אבל הייתי עושה את זה ביחד עם sharing knowledge ועם ממש תוכנית של העברת ידע. הייתי ממש משלבת את הדברים. עוד שאלות, חברות, חברים, תרגישו בנוח. ממש, אנחנו לא חייבים למלא שעה, שרק יהיה ברור. אמרתי בלתי פורמלי, בלתי מקצועי, סלש מקצועי מאוד מאוד מאוד, כי בסוף כולם, אבל תרגישו בנוח, וזה בסדר, אני מניחה, אני לא רוצה לדבר בשמך, אבל אני מניחה שזה בסדר גם לפנות אליך בפרטי אחר כך למישהו. חד משמעית, זה מה שרציתי להגיד, כן. אני גם אשמח לשתף אתכם במצגת ובאקסל הזה, שתוכלו לנסות, אם תרצו, להתאים את זה ולעשות את האדפטציה הרלוונטית. ויש במייל גם את הטלפון שלי וגם את המייל שלי, מן הסתם, את הכתובת מייל שלי, תרגישו ממש בנוח לפנות, להתייעץ, לשאול. אני ממש אשמח, ובסוף זה הכוח שלנו, שיתוף ידע. טוב, אז אם אנחנו מסיימות, אז אני אשאיר on record את זה שאני אומרת לך תודה רבה בשם הקהילה, כי אני חושבת שהיה מצוין, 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 מצוין. ואני מאוד נהניתי והיה לי נורא מעניין, והשאלות כיתה טיפולית שלי היו בעיקר כדי באמת קצת לגרות את החשיבה של אחרות, ולהראות שיש לנו את התשובות. אנחנו צריכות רגע לאתגר את עצמנו ולראות שהשכנה לידי מתמודדת עם דברים דומים, והשכן לידי מתמודדת עם דברים דומים, וכדאי לדבר על זה, כי אנחנו נגלה שאנחנו יודעות יותר ממה שאנחנו חושבות, ורק לא לפחד להתנסות. היה ממש מצוין, ובאמת תודה רבה שירה. בכיף, ממש שמחתי, תודה לכן ובהצלחה. תודה לכולכן. תודה ליאת על הכל. בכיף, אני מסכימה. ביי, להתראות.